Je suis Dovi Yudkin, capitaine dans le bataillon 8501. Je suis le frère d'Israël Yudkin, que Dieu venge son sang, qui est tombé au nord de Gaza il y a 2 mois et demi. Dans ma compagnie, il y a 100 combattants qui ont répondu présents quand ils ont été appelés pour nous protéger notre pays, notre peuple et notre terre. Pour honorer nos missions, nous avons besoin de bons équipements, car les équipements qui nous ont été donnés ne répondent pas totalement à nos besoins. Nous aimerions commencer par recevoir des vestes, casques et gilets pare-balles de haut standing qui sauveraient des vies et nous protégeraient. Aidez-nous. שאתה תקפיא לי מצב על המחסן ותקפיא לי מצב שאין הפסדים שמגיעים מפה. עכשיו גם אתה, שאתה מחפה לפה, ואביתר שמחפה לפה, יכול להיות פה ירי במרחב, ויכול להיות שהוא יירה חי לכיוון מפר סדר, ואתה תירה. אז קודם כל לדווח ירי, כששמעתם ירי לוודא שנייה, קודם כל להכריז שמיעת קולות ירי, ואם זה יתם ירי ודאי, בכתב, ניתן להכריז פטיש חם ועל הכוח. ולא אבותינו שתוליכנו לשלום, ותצילנו לשלום, ותדריכנו לשלום, ותסמיכנו לשלום, ותגיענו למחוז חפצנו לחיים ושמחה ושלום. ותחזירנו לשלום, ותצאנו מכף כל אויב ועורב וליסטים וחיות רעות בדרך, ומכל פורענויות המתרגשות ובאות לעולם. ותשלח ברכה במעשה ידינו, ותיתן לחנו ולחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואינו. ותגמלנו חסדים טובים, ותשמע כל תפילתנו, כי אתה שומע תפילת כל פה. ברוך אתה השם שומע תפילה. J'ai laissé ma femme à la maison avec mes 5 enfants. Mon fils qui la semaine dernière s'est enrôlé dans l'unité d'élite de Kharoub. Mes voisins, mes amis, ma famille, mes parents, mon travail. Laisser ma femme, Gil, mon héros, c'est vraiment pas facile. Avec ma petite Ori qui a 1 an. Pensez à coucher à tout moment. Je reste joignable au cas où sur mon téléphone H24. Je pense que notre force pour tous les mariés, les gens en couple, ce sont les personnes qui sont derrière nous et qui אנחנו מתכוונים לתת לדור ולמצוא את הרקבות לעילוי נשמתו. על המוכנים! על